שלום, זה הבית שלנו, זה הצימר שלנו. עכשיו נעשה לכם סיור. זאת הבריכה. זאת איילת וסיגל. שלום איילת, תגידי שלום למצלמה. אתה עושה וידאו? כן. עכשיו נמשיך. זה השער של הבריכה, זה הבקתה של מישהו, נראה לי של סיגל. בקתה של המשפחה השנייה. פה יש הרבה צמחים. פה יש מטף כיבוי למי שאוהב, וברז כיבוי. עוד צמחים, פעמון. ממשיכים את הדרך. פה יוצאים, פה זה הבית שלהם, פה זה הבריכה שממנה הגענו, ופה זה החדר שלנו. זה נורא. פרסומת לפרגת. והלול שאנחנו מאוד לא אוהבים. פה זה השולחן שלנו. זה המדרגות לבקתה. וזאת, שוב אני אעשה תקריב. זאת זה הלול. שאתם שומעים את הרעש הזה, אין לי מושג מה זה. פה יש לנו עוד מטה, הבקתה שלי. אז זאת הבקתה. עכשיו נצא. פה דשא. בבריכה, וכאן נגמר סרטון.